קריובנק הוא בנק הזרע הגדול והמוביל בארץ. נמצאת איתנו מנהלת שירות לקוחות וייבוא בבנק הזרע, קריובנק, גלי וסרמן. שלום לך. שלום אביגיל. מה צריכות לדעת הבנות שפונות לקריובנק? ראשית, הן צריכות לדעת שהן מגיעות למקום שילווה אותן באופן אישי. אנחנו כמו משפחה בקריובנק. זה תהליך מאוד מאוד רגשי, מאוד מאוד מורכב. אנחנו משתדלות להקל עליהן עד כמה שניתן. זה מתחיל משיחת הטלפון הראשונה שהיא מאוד מאוד נעימה. זה ממשיך לזמינות. נשים רוצות ילד כאן ועכשיו. רוב הלקוחות מגיעות אלינו בגילאים שהם לא מן הסתם 22, ולכן מאוד מאוד חשוב להקל עליהם ולעזור להם כמה שיותר. העזרה שלנו באה לידי ביטוי בזה שיש לנו קטלוג דיגיטלי הראשון מסוגו בארץ, שהוא ניתן באופן חופשי באתר שלנו. בהמשך, משיחת הטלפון הראשונה, הזמינות שלנו היא מיידית. לקוחה שמתקשרת יכולה להגיע כבר היום או מחר לפגישה לפתיחת תיק, לבחור תורם ולהתקדם. אתם בנק הזרע הפרטי הראשון בארץ, נכון? נכון, בהחלט חלוצים, מייבשי הפיצות, מה שניתן לומר. בנק הזרע הפרטי הראשון בארץ, המוביל בארץ, אנחנו משתדלים להיות כל הזמן מובילים ולא מובלים, אם זה בבדיקות גנטיות, אם זה בכמות התורמים המאוד גדולה, אם זה בכמות הלידות המאוד קטנה לכל תורם, וכמובן בגנטיקה, כל הזמן יוצאות בדיקות גנטיות חדשות, ואנחנו משתדלים כל הזמן לעמוד בקצב. ומה בקשר לשירות ולזמינות? הזמינות היא מיידית. ברגע שלקוחה מתקשרת, היא יכולה לקבל את כל המידע כבר בטלפון ובאימייל. באתר שלנו יש את כל המידע נגיש, וברגע שהיא רוצה להגיע לפגישה, היא יכולה להגיע היום או מחר. הדבר היחידי שהיא צריכה זה רק לבצע את הבדיקות הגנטיות. ומה עם בטיחות ואיכות? איכות המנות שלנו היא הכי גבוהה בארץ. מתוך עשרות מועמדים שמגיעים אלינו ומאוד מאוד רוצים להיות תורמים, רק אחד מצליח לצלוח את המשימה. מאוד מאוד חשוב שאיכות הזרע תהיה מאוד מאוד גבוהה. אנחנו מתחייבים למינימום של 24 מיליון תאי זרע בתנועה בכל מנה. דבר שמסייע לנשים להיכנס להיריון ומהר. אתם עוסקים גם בתרומת ביציות. נכון. בקריובנק יש אפשרות לבצע את כל השירותים. הזרעה, תרומת ביצית, IVF. יש לנו לקוחות שמגיעות מחול ומחפשות נקודת מוצא אחת שבה הם יוכלו לקבל את כל הטיפולים. וגם לקוחות ישראליות. הן לא אוהבות להסתובב עם המנה, הן רוצות להגיע למקום שבו הן בוחרות תורם, ויכולות לקבל גם את ההזרעה באותו מקום, ובצורה מקצועית. יש עוד נושא שמייחד אתכם בקריובנק? מעבר לזמינות, קודם כל גנטיקה. אנחנו בנק הזרע היחידי שמבצע התאמה גנטית לכל לקוחה בינה לבין התורם. נשים רבות חושבות שבמידה והם ביצעו בדיקות גנטיות זה מספק. התפקיד שלנו הוא לעבוד עם יועצת גנטית ולדאוג שהבדיקות הגנטיות וההתאמה הגנטית תקפה לאותו יום. אז מה אנחנו מסכמות, גלי? מסכמות שבמידה ולקוחה רוצה להביא ילד בריא לעולם, היא יכולה לפנות אלינו ולקבל את כל השירותים במקום אחד, לקבל את מבחר התורמים הגדול ביותר, להיות סמוכה ובטוחה שבדקנו גנטית כל תורם, והיא תוכל להיות רגועה שהיא מביאה ילד בריא, והכל בזמינות, ביעילות ובשירות נעים. תודה רבה לך. תודה רבה לך, אביגיל.